אליאנה. כן. ברביעי את חוגגת 30. נכון. זה נקלט, זה מפחיד, זה משמח. זה משמח. וזה לא כזה עושה עליי רושם שזה כזה מספר מפוצץ. האמת שכל שנה אני חוגגת יום הולדת בקמפיין הדלתא, וזה פאן רצח. לך יצא לעשות כזה יום הולדת בקונספט של מסיבת פיג'מות? לא נראה לי, את יודעת. אני אגיד לך מה, אני הייתי ביסודי, ילדה ממש פחדנית. כאילו, מה זה פחדנית? אני לא אהבתי לישון אצל אחרים, אני אהבתי רק לישון בבית, הייתי ממש כזה, היה לי קשה לעזוב את ההורים. וזה עבר לי רק כשהייתי בצופים, באיזה כיתה זין, עד כיתה זין ישנתי רק בבית. הייתי כזה מאלה שהולכות לחברה, ואז באמצע הלילה מתקשרת לאבא, אבא תיקח אותי, אני לא מצליחה להירדם. איך באמת תחגגי יחד עם לי? אני יודעת שהוא מתכנן כל מיני תוכניות ליום עצמו, לא יודעת מה. ומתוכננת אפילו כזה, זה תספורת מיוחדת ליום הולדת? תספורת ליום הולדת? לא, אבל זה רק רעיון. מה היית מציעה? אלא, את פוני כבר עשית. קרה כבר עשית. אין לי יותר מדי מה לעשות, זה רק גלח. בלונד כבר עשית. גלח, מעניין איך תראי בגלח. מעניין. אולי ג'ינג'י. לא יקרה. לא, לא סובעת השיער יותר, די מספיק. לפני עשור בגיל 20, את דמיינת שהחיים שלך יראו כמו שהם היום? בגיל 20 זה כבר היה אחרי 3 שנים של עשייה, של חולמים וגליס ופסטיגל אפילו עשיתי 2 עד גיל 20. ואני חושבת שהייתי שם באיזה לופ כזה של... אני לא מאמינה בכלל שאני עובדת במה שחלמתי עליו, כאילו זה די מטורף. אז ממש ממש לא דמיינתי את זה. ועכשיו יש לך איזשהו, נגיד, שאת באמת הגעת לגיל 30, זאת אומרת, יש לך איזשהו צ'קליסט שאת רוצה ככה לסמן עוד ויים בדרך? בטח, אני חושבת שתמיד יש חלומות ועוד יעדים שבא לך להגשים ולראות את עצמך בהם, אז בטח שיש, וזה יקרה, נעשה אותם, לאט לאט. וככה באמת הסרט של תמונת ניצחון בנטפליקס, זה עושה איזשהו תחושה של בא לך איזה גם קריירה בינלאומית? זה ממש לפי תוכן, כאילו... לא מעניין אותי לעשות פרויקט בינלאומי שיהיה בנטפליקס, אבל אף אחד לא יצפה בו כי הוא לא יהיה טוב. מיום הולדת נעבור לעוד אירוע משמח, יום נישואים, שאתם תציינו אותו ככה באמת בתאריך העברי, כמו שאמרתם, איך תחגגו? וואלה, אני לא יודעת, מה עושים מיום נישואים? אני צריכה טיפים. אולי איזו ארוחה רומנטית, ככה תגידי לי להכין לך. ואולי אני אכין לו, אם הוא יכין לי, אני לא יודעת כמה רומנטי זה יהיה. אופנה וקולקציות שלך בדלתא, זה משהו שככה מעניין אותך, כי אנחנו ראינו אותך גם בקולקציה של Back to School. זרקת רעיון. אני זרקתי היום הרבה רעיונות. המון רעיונות את זרקת היום, תספורת, זה יום נישואים. ככה לסיום, מה תאכלי לעצמך ליום ההולדת? וואו, שנהיה בריאה, הכי חשוב. ושמחה, רגועה.